נאמר מילה אחת פרשת שבוע. משה רבנו עליו השלום, ויקל משה את כל עדת בני ישראל ויאמר עליהם, אלה הדברים שציווה השם לעשות אותם. ששת ימים תעשה מלאכה, ויום שביעי לכם קודש, שבת שבתון להשם. וכי זו הפעם היחידה שמשה רבנו מקריל אותם? הרי בכל מצווה ומצווה משה רבנו הקריא את עם ישראל. גמרא בעירובין אומרת שמה שכמה פעמים משה רבנו לימד כל דבר בשם הקדוש ברוך הוא? 4 פעמים. פעם ראשונה לימד אותו את מי? את אהרון הכהן לבדו. פעם שנייה מסר למי שיעור? לבניו של אהרון הכהן. פעם שלישית לזקנים, ראשי אבות ישראל. פעם רביעית לעם ישראל. סיים משה רבנו אחרי שלימד את הדבר 4 פעמים, יצא משה. אהרון הכהן, שמעת שיעור 4 פעמים כבר, עכשיו יושב ולמד את עם ישראל. ואז, אחרי שלימד אותם פעם אחת, אהרון יוצא. הבנים של אהרון שמעו כמה פעמים את השיעור? 4. איך? שמעו 3 פעמים עם משה רבנו. פעם אחת כשהוא לימד אותם, פעם אחת כשהוא לימד את הזקנים, פעם אחת כשהוא לימד את כל עם ישראל. עכשיו שומעים פעם רביעית כשאהרון לימד. יפה. אז אחרי שאהרון כהן יצא, הם יושבים למסור שיעור. אחרי שמוסרים את השיעור, הם יוצאים. מי עכשיו מוסרים את השיעור? הזקנים, ראשי השבטים. למה? הם שמעו 4 פעמים. פעם אחת עם משה, פעמיים משה, פעם אחת שהוא מסר להם, פעם שהוא מסר עם ישראל. אחר כך פעם אחת מאהרון, פעם אחת מהילדים של אהרון. ואז הם הולכים, מוסרים את השיעור הזה לעם ישראל. נמצא שכל אחד שמע שיעור 4 פעמים. דבר מעניין דרך אגב, שרואים מכאן, בכל זה פלא, אהרון הכהן, לא חבל לך על הזמן. ישבת, שמעת שיעור, שתלמד לבד, שמעת לשמוע אותו עוד פעם, משה רבנו, עוד פעם ועוד פעם. אם זה יהיה הפוך, אולי. תחילה שמעת אותו כשהוא מסר שיעור כללי כל עם ישראל, רמה נמוכה. אחר כך עלית בדרגה עם השבטים. אחר כך היית בדרגה שזה היה עם הבנים שלך. אחר כך עלית בדרגה כשאתה לבד, ניחא. אבל זה בדיוק להפך, פעם ראשונה אתה מסך את כל השיעור. אחר כך יורד דרגה. איזה דבר זה? אתה עכשיו מה שלך לשמוע עוד פעם ועוד פעם, לא חבל על הזמן. למדנו מכאן דבר מאוד מעניין. אותו שיעור אהרון הכהן שמע אותו פעם ראשונה ועברו את ההוא ומשה רבנו, כשישמע אותו פעם שנייה הוא יבין אותו יותר. ואחרי שמע אותו פעם שנייה תבין אותו יותר, עכשיו הוא מסוגל למסור שיעור. שמע אותו פעם שנייה, פעם שנייה, לכאורה אני מוריד ברמה, יורד ברמה, לא, אתה לא יורד ברמה. עלית ברמה, הבנת את זה עכשיו יותר טוב. למה? אותם דברים, אבל הבנת יותר טוב. את אותו שיעור, אותו חידוש, הבנת אותו פעם נוספת יותר טוב. נו, אז אם כן בכל דבר ודבר משה רבנו ישב ולימד את עם ישראל. אם כן לכאורה, מה בעצם עכשיו ויקל משה? מה העניין פה שביקל משה? אלא מורים המפרשים. זה הרי מה עכשיו בא לדבר איתם על העניין של העגל. לפיכך, על העניין של הפרשת תרומה, שזה מה בא לכפר על מעשה העגל. כיוון שהעניין של העגל, כולם נכלו על הארון, כולם עשה לנו וכולי. ככה, עבירה שנעשתה בהקל, באספה. מה התשובה שלה? לא מספיק להביא תרומה, אלא צריך להיות שיהיה באותה צורה, בחום, כולם ביחד, בהקל משה, קרא לישראל, ויאמר עליהם. זה הרעיון. הם עשו וישקיעו עם מחרת. לכן מה קרה? והם הביאו לבעון דבר בבוקר. מה קרה? מה, אי אפשר לפתוח את החנות ב9? למה בבוקר? מה פתאום? מה, לעגלים שם עשינו מוקדם, ופה פתאום, אין דבר כזה. הביאו מוקדם, דבר בבוקר. למה? לא מספיק שאדם חוזר בתשובה, אלא האדם צריך לדעת באותה מידה שנעשה עבירה, באותה מידה האדם צריך לקדש עצמו, לטהר עצמו כהנה וכהנה. משה רבנו קורא להם ואומר להם, כל אחד ואחד יביא את כל התרומה שיש לו. יש שם פסוק מאוד מעניין. הפסוק כתוב שמה, משה רבנו, יש פה חומש? משה רבנו אומר להם, משה רבנו אומר להם, כל מי שיש לו כסף, זהב, תולעת שני, ששבי עזים וכו', וכל עם ישראל מביאים. אבל התורה מייחדת משפט מיוחד, וכל אשר נמצא איתו עצי שיטים לכל מלאכת העבודה הביאו.
מה התורה כאן מייחדת משפט לעניין הזה מלאכת... מה מיוחד בעצי שיטים? בכל איש שנמצא איתו תחד והרגמת עולת שניש ועזים, כולם במשפט אחד. ועורות אלים, עוד דמים, ועורות חשים. אחר כך, כל מרים תרומת כסף, נחוש תביא תרומת השם, מחפני עצמו. וכל שנמצא איתו עצי שיטים, לפני זה כתוב על הזהב, משהו פעם לעצמו בסדר. כסף נחוש תביא עצמו בסדר. אבל עצים, זה כולה עצים. למה לא? נחוש שנמצא איתו עצי חד והרגמת עולת שניש ועזים, עוד דמים, ועורות חשים. ועצי שיטים, למה לזה כתב לו בפני עצמו? לא רק זה, הטעמים, וכל אשר נמצא איתו פזר גדול, תלשה, אז לגיריש, וכל אשר נמצא איתו. מה קרה? אם מתעממת, איך זה מכונה פזר גדול? נקרא בשם מרעיש. מה מרעיש? מה מיוחד בדבר הזה? שיסתכל, פרשת ויגש, כאשר יעקב בן אבשלום יורד לארץ מצרים, כתוב שמה ויבוא באר השבע. אומרים חז"ל, מה זה יבוא באר השבע? וכי זו תחנה יחידה, מאז שהוא יצא ממקומו, הגיע רק באר שבע, הלך עוד כמה תחנות, שום תחנה לא מוזכרת, רק תחנה, למה? אומרים חכמים, כאשר אברהם אבינו, שבחור אמר לו עניין של ירי איזה אחר בעצם להם ועבדו ועינו אותם 400 שנה, מה עשה מיד? נטע עצי שיטה. אחד מ10 סוגי ארזים, אחד מאיזה שיטה. נטע שם עצי ארזים. בשביל שילכו, יצאו משם לקראת בית המקדש, אליהם עצים. יעקב, הנה כשירד למצרים ידע, הנה עכשיו הגיע הזמן של הגולה. הלך לבאר שבע כדי לקח שם את עצי ארז, עצי שיטה, שנטע אותם הסבא שלו, אברהם אבינו. והוריד אותם למצרים. בסדר. היו שם במצרים, אמרו להם, דבר נא באוזני העם, וישאלו איש מת רעהו, ואישה מת רעותה, כלי כסף, כלי זהב ושמלות. למה לא? כל אחד, השכנים, עוברים משכן לשכן, מבניין לבניין, תביאו כלי כסף. התפרן שבהם אסף 60 חמורים לובים מלאים לכסף ולזהב ושמלות. ויש אחד נזכר, אתה יודע, יש עצי שיטים נמצאים פה מיעקב אבינו, מאברהם אבינו. אתם מה עצי שיטים? מישהו יודע כמה גודל שלהם היה? 10 אמות אורך הקרש, ואמה וחצי אמה אורך הבקש אחד. זה אחרי שגילפו אותם, חתכו, הקציעו, אוהד. תראי מה זה, איזה כובד זה? 5 מטר. זה איזה כובד זה? זה משהו לא נורמלי. זה עץ מלא. 5 מטר על 5 מטר. בתור נגר תגיד לי כמה זה שוקד דבר כזה. מה זה? משהו אדיר. זה לא שם את זה על הכתפיים או על החמור, זה כמה חמורים. לא חרם. עד שיש לך חמורים, שים עליהם עוד לכן צריך לזה בשמאלות. וזה קרש אחד. אז נכון שצריך להביא אותם. מה יעקב אבינו אמר לי שאני אביא אותם? בכבוד. יש לי ילדים קטנים. אני לא יכול לאכול, שלא יתקע לי מישהו בראש. ושני לא זה. יש לו ילדים גדולים, כולם כבר בוגרים, אז הוא יכול. הבוגרים אומר, כל אחד זה כבר נשוי, זה עם אשתו, זה אני לא יכול. אנחנו כמה 5 במשפחה, הוא יש לו בלי עין הרע 15 ילדים, חלק וחלק, והשני, הלאה, ככה, וכל אחד יש לו תשובות, מדוע חבר שלו הוא זה ממש האיש האידיאלי לסחיבת עצי שיטים. אם צריך בכלל, שם הולך לסחור אותם, כן, תגיד, שם הולך לסחור אותם. הביאו אותם לכאן, לא יודע, סבא יעקב הביאו אותם, אבל בשביל מה להביא אותם? כאילו, אנחנו יוצאים מצרים, ובסדר, תדאג, סמוך על השם, אל תדאג, הוא יביא לו. למה אוכל שאלתי? אוכל הלכתי, נכון? אני בוטח בהשם, גם בזה, בוטח בהשם. איי, ישנם אנשים כאלו, לא, מה, שאתה מביא אותו לכאן, יש סיבה. כל אשר נמצא איתו עצי שיטים, זה פסוק מיוחד. המיוחד הוא באנשים, לא מיוחד בתרומה. אין לבן אדם מה לעשות בעצי שיטים, אין לבן אדם מה לעשות. אבל האדם שמיציאתו מצרים, על זה הוא חושב, על בית המקדש, על המשכן, זה אדם מיוחד. אדם שחושב על העתיד של עם ישראל, של בית המקדש, והפניו אותם ביחד, זה דבר עצום. זה דבר גדול. אדם שחושב על התורה, על המצוות, על היהדות, על הפנימיות,
זה התורה עושה מרעיש, כי זה איש מיוחד. שמעתי השבוע, יש איזה שיר של אהרון רזאל, אמר, אותו דבר מתוק מדבש. עשיתי מונית בבוקר, ויש שם שיר מיוחד על ברכות השחר. אז הוא אומר שמה, כל איזה ברכה הוא אומר על איזה דבר. אז הוא הגיע לברכת שלא עשני גוי. אז הוא אמר, שאלו את הרב שך, למה מברכים ברוך אתה השם כמה שעשני גוי? למה מברכים ברוך אתה השם? שעשני יהודי? אז הוא אומר, ענה הרב, הקדוש ברוך הוא לא עשה אותך גוי. אתה עושה שתהיה יהודי. מעדיף כאילו אתה עושה, בזה אתה יהודי. מה אתה יהודי? שנעת לאבא ואמא יהודייה? זה אתה לא גוי. להיות יהודי זה מה התורה מצווה שאתה עושה. ואז המשיך, בזה הבנתי למה אומרים ברוך אתה השם אלוקי מלך העולם שלא עשה לי עבד. למה אומרים ברוך אתה השם אלוקי מלך העולם שלא עשה לי בן חורין. כי הקדוש ברוך הוא לא עשה אותך עבד. התורה עושה אותך בן חורין. כל אשר נמצא איתו. איי, זה לא פשוט. אדם שיתעלה מעל הכל, שהיא בן חורין. ולחשוב, אחד כזה עושים ממנו מרעיש. כי זה לא פשוט, שאדם באמת שיעזור את העולם הזה ויהיה כולו רוחני. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.